אדוני היושב-ראש, חבר הכנסת מיקי לוי, תקשיב אלא טוב, חבר הכנסת, אתה תואר כמו שאני... אתם אמורים לפחות לגלות אמפתיה. סמר חטיב היא מורה, היא תושבת יפו, בת 33, שלפני מספר ימים המשטרה פרקה מטען ברכבה, שהיה אמור להרוג אותה ולחסל אותה מיפו. היא מאוימת, כולם ידעו שהיא מאוימת. שלשום היא וחברה שלה ליד ראשון לציון נורו מטווח אפס. סמר נהרגה במקום באופן האכזרי ביותר, חברתה נפצעה פצעים אנושים קשים. סמר הפכה להיות סטטיסטיקה, והדבר הקשה ביותר, המכאיב ביותר, שאישה, שבן אדם שנהרג, הופך להיות מספר, סטטיסטיקה. בחודשיים האחרונים ביפו, אדוני היושב ראש, 5 בני אדם נהרגו, חוסלו, על ידי הפשיעה הנוראה. סמר חטיב, בת 33, מוסא סאלח מחמיד, 22, רמי פטיירג'י, 22, גם נורה וחיית מלוק נהרגו על ידי, נרצחו על ידי אחיהם. 14 נשים נהרגו עד עכשיו מתחילת השנה, 25 קורבנות מתחילת השנה בחברה הערבית. מדובר באסון, אדוני היושב ראש, במשהו ש... במיוחד אם יש תלונה, אם יש מטען שהיה ברכב ופרקה אותו המשטרה, צריך לפרק אותו. איך לאחר יומיים מי שרצה לחסל אותה קודם הגיע אליה, שם את ידו עליה ועל חברה וירה באמצע הכביש בראשון ליד הרמזור? מי נושא באחריות לאובדן הנורא הזה אם לא מי שיכול לתת הגנה ולא נתן הגנה? הפשיעה והנשק היא אחריות של כולם. זה מכה וזה טרור פנימי, וזה מביש, זה מקומם, זה שוטף את כל החברה הערבית, הדאגה מהנושא הזה. ותמיד אמרנו שזה הנושא המדאיג ביותר. יפו במיוחד חייבת הקשבה, חייבת אמצעים. מדובר בתושבים ובאנשים נפלאים ביפו, כך גם ביישובים האחרים, גם בכפר קאסם, טירה, טייבה, אום אל-פחם, נצרת. עד מתי הזעקה הזאת שאני משמיע בשם גם תושבי יפו, גם בשם כל אישה, לרצוח אישה? איזה תודה. סיבה יש? אין שום הצדקה, שום הצדקה. זה מעשה חייתי, בהימתי, ויש למנוע אותו ולשים יד על הרוצחים כדי שתהיה הרתעה. תודה אדוני.